שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לפתור עוד תרגילים בנושא של בסיס ומימד. אז בואו נתחיל. כהרגילנו, ניזכר במשפטים. V מרחב וקטורי ממימד N, מעל שדה F, אז. כל קבוצה שיש בה יותר מ-N וקטורי, תלויה לינארית, פחות מ-N לא פורסת את V. כל N בתל הם בסיס. כל N פורסים הם בסיס. מימד של תת מרחב W קטן או שווה מהמימד של V. ושוויון מתקיים אם ורק אם המרחבים שווים. ומשפט המימדים הראשון אומר לנו, שמימד הסכום של u ועוד w שווה למימד של הראשון, ועוד המימד של השני, פחות המימד של החיתוך. בואו נראה מהם התרגילים שנפתור היום. הנה התרגיל הראשון, נתונים לי w, שזה הספן של 1 ועוד 2x, 2x מינוס 3x בריבוע ועוד x בשלישית, ו... U ששווה ל-A ועוד Bx ועוד cx בריבוע ועוד X בשלישית, כך ש-B ועוד C ועוד D שווה ל-0. כמובן שלתתי מרחבים של R3x. מה אנחנו רוצים לעשות? דבר ראשון, למצוא בסיס ומימד ל-W, ל-U, לחיתוך ולסכום. וגם אנחנו רוצים לדעת האם מרחב הסכום U ועוד W הוא סכום ישר. הפעם נפתור טיפה אחרת מהנורמה. בואו נראה מה אנחנו עושים היום. הנה הפתרון. עבור המרחב W אני רואה שיש לי קבוצה פורסת, כי הוא מוגדר באמצעות ספן, והקבוצה הפורסת בלתי תלויה לינארית, כי מעלה ראשונה, מעלה שלישית, או הפולינומים לא פרופורציונליים, ולכן המימד של W שווה ל-2. מה עם המרחב U? אנחנו מחפשים קבוצה פורסת, פשוט, הנה העבר התנאי, נבודד את C שווה ל-B-D, נציב במקום C, נוציא סקלארים החוצה, נקבל קבוצה פורסת, אנחנו לא נרשום, נרשום ישר מה יוצא, יוצא הספן של 1 מוצאת A, X מינוס X בריבוע שמתקבל מוצאת B, ומינוס X בריבוע ועוד X בשלישית שמתקבל מוצאת D. אז הנה יש לי פה שלושה פורסים, שוב אפשר לראות שהמעלות שונות, ולכן הקבוצה הפורסת היא בלתי תלויה לינארית ומהווה בסיס ל-U. אם כך, אנחנו מקבלים שהמימד של u שווה ל-3. בינתיים, עבדנו בצורה די סטנדרטית. עכשיו אנחנו מגיעים לחיתוך. במקום לחפש איבר כללי בחיתוך, אילוץ תנאים וכן הלאה, פה נסתכל רגע. אפשר לשים לב שהפולינום בבסיס 2x מינוס 3x בריבוע ועוד x בשלישית, מקיים את התנאי של המרחב u, זוכרים? b ועוד c ועוד d שווה 0. מה זה אומר? זה אומר, המקדם של x ועוד המקדם של x בריבוע ועוד המקדם של x בשלישי צריך להיות 0. רגע, 2 פחות 3 ועוד 1 באמת שווה 0. אם כך, אני יודעת שהפולינום הזה שנמצא ב-w נמצא גם ב-u. אם כך, הוא בחיתוך. מה אני לומדת מזה? שמימד החיתוך הוא לפחות 1. האם אני יודעת שהוא בדיוק 1? עדיין לא. למה? אני מכירה פולינום אחד שבוודאות נמצא שם. אבל אולי יש עוד מישהו בחיתוך, שלא תלוי ליניארית בפולינום הזה, ולכן עוד לא סיימנו. אנחנו אבל יודעים ש-U חיתוך W הוא תת מרחב של W, ולכן, מאחר והמימד של W הוא 2, מימד החיתוך יהיה לכל היותר 2, מימד תת מרחב, קטן או שווה, ומימד המרחב כולו. המרחב כולו, במקרה הזה, הוא W, ולכן מימד החיתוך לא יהיה יותר משתיים. אם כך, הוא יכול להיות 1 או 2, זה מה שנשאר. עכשיו, נסתכל על הפולינום הנוסף שנמצא בבסיס של W. זוכרים? זה היה 1 ועוד 2X. הוא כבר לא מקיים את התנאי של U. למה? כי המקדם של X ועוד X בריבוע ועוד X בשלישית, זה, אני לא סופרת, זה 2 ועוד 0 ועוד 0. יצא לנו 2, ולא יצא 0. ולכן, אני יודעת שהוא לא שם. אם כך, מה אני לומדת מזה? ש-U חיתוך W הוא לא כל W, הוא תת מרחב ממש של W, ולכן המימד שלו לא יכול להיות 2. אז אם זה 1 או 2 ו-2 זה לא, מה נשאר? נכון, בהכרח החיתוך יהיה רק הספן של הפולינום הזה, והמימד יהיה בדיוק 1. כמובן שהפולינום הזה גם מהווה בסיס לחיתוך. אם יש רק אחד שהוא לא 0, הוא פורס ובטל, ולכן בסיס. עכשיו ניגש למרחב U ועוד W. אם כבר יש לי את U ואת W ואת החיתוך, בואו נראה מה יוצא המימד לפי משפט המימדים. אנחנו מקבלים, מימד הראשון ועוד השני פחות החיתוך, זה 3 ועוד 2 פחות 1 שווה ל-4. רגע, המימד של U ועוד W יצא 4. זוכרים מה היה V? V זה R3X, גם המימד שלו הוא 4. אז מה אנחנו מסיקים? אם תת מרחב, המימד שלו שווה למימד המרחב כולו, אנחנו מקבלים ש-u ועוד w שווה לכל v. אז מה יהיה בסיס? אני יכולה לקחת איזה בסיס של v שאני רוצה. אז אני אקח למשל את הבסיס הסטנדרטי, 1, x, x בריבוע, x בשלישית. אם זה בסיס של v, מיידית זה גם בסיס של u ועוד w, כי זה אותו מרחב. עכשיו, אנחנו יודעים גם שהסכום הוא לא ישר. למה? כבר גילינו שמימד החיתוך היה 1. כלומר החיתוך הוא לא אפס. אם החיתוך הוא לא אפס, אנחנו יודעים שהסכום הוא לא סכום ישר. והנה סעיף ב' אנחנו רוצים למצוא תת מרחב y של v של r3x כך ש-W ועוד עיגול y יהיה שווה ל-v. גילינו ש-w ו-u הסכום הוא לא סכום ישר. הוא כל המרחב, אבל הוא לא סכום ישר של המרחב. עכשיו אני מעוניינת למצוא מרחב Y, כך ש-V יהיה שווה ל-W ועוד עיגול Y, ש-V יהיה הסכום הישר של W ו-Y. אז הנה איך אנחנו עושים את זה. בואו נזכר רגע מי זה בסיס של W, 1 ועוד 2X, 2X מינוס 3X בריבוע ועוד X בשלישית. זה היה הבסיס שכבר מצאנו. עכשיו, אם אני רוצה תת מרחב Y, אני צריכה להשלים אותו לבסיס של המרחב כולו. את הבסיס הקיים נשלים למרחב של, הבסי... של המרחב כולו. נשלים לבסיס של המרחב כולו. נכון, גדולמדר אומר לנו שבבסיס הזה כבר יש מעלות 1 ו3, ולכן חסר לי מעלה 0 ומעלה 2. הנה, זה מעלה 1, זה מעלה 3, אין לי מעלה 0 ואין לי מעלה 2. אם כך, מה נבחר? נכון, נבחר את y להיות הספן של 1 ו-x בריבוע. שימו לב, ביקשו מאיתנו מרחב, לכן אני מגדירה את y בתור ספן. אם הגדרתי כספן, מובטח לי מרחב. עכשיו, אני רק צריכה לוודא שמה שעשיתי אכן נכון. אז אני מסתכלת על איחוד הבסיסים. 1 ועוד 2x, 2x מינוס 3x בריבוע ועוד x בשלישית, 1x בריבוע. ומה אני רואה? שיש להם מעלות שונות, ולכן הם בלתי תלויים לינארית. אז יש לי 4 בלתי תלויים לינארית, הם יהוו בסיס למרחב כולו. אה, אתה שואל מה הייתי עושה אם המעלות לא היו שונות? שאלה טובה. כשהמעלות שונות, אני מיד יודעת שהן בלתי תלויים. ואם אני לא יודעת מיידית מה אני עושה? נכון. שם את המקדמים במטריצה, מדרגת ובודקת שאכן נשארו לי ארבעה בלתי תלויים ולא התאפסה לי שורה. זה יגיד לי שהארבעה הם בלתי תלויים והם יהוו בסיס. אז אם המימד של v הוא ארבע, יש לנו פה בסיס, ועכשיו קיבלנו ש-v שווה ל-w ועוד y. שימו לב שאני עדיין לא הראיתי שהסכום הוא ישר. איך נראה שהסכום הוא ישר? ברור. אנחנו נשתמש במשפט המימדים הראשון. המימד של w חיתוך y שווה, הרי אני צריכה להראות שהחיתוך הוא 0. בואו נחשב את מימד החיתוך. זה יהיה המימד של הראשון, ועוד המימד של השני פחות מימד הסכום. נכון, במשפט המימדים הראשון, מימד הסכום שווה ל... העברנו אגפים. ואנחנו מקבלים 2 ועוד 2 פחות 4 שווה 0. קיבלתי שמימד החיתוך הוא 0, ולכן החיתוך הוא 0. אז המרחב Y שמצאנו איננו יחיד. בואו אני אראה לכם שיש עוד מרחבים כאלה. בואו נמצא בסיס למרחב Y1, כך ש-V יהיה שווה ל-W ועוד עיגול Y1. אבל אני רוצה להבטיח לעצמי ש-Y1 לא שווה ל-Y, כי אני רוצה להראות לכם ש-Y הוא לא יחיד, זאת אומרת למצוא מישהו אחר. אז מה אני אעשה? כמו קודם, אני מחפשת שני פולינומים ב-V שהם בלתי תלויים לינארית ביניהם, ויחד עם הבסיס של W, עם השניים של W, יעבור ארבע פולינומים בלתי תלויים לינארית. אז ארבע פולינומים בלתי תלויים לינארית הם בוודאות בסיס ל-V. ובנוסף, בדיוק כמו שראינו קודם, אם יש לי שניים ואני מוסיפה שתיים, וסך הכל יש לי מימד הסכום ארבע, ברור לי שמימד החיתוך יהיה אפס, ואז יהיה לי v שווה ל-w ועוד עיגול y 1 אז כל מה שצריך זה למצוא פשוט שני פולינומים אחרים. אז בואו נזכור שהמרחב של y היה 1 ועוד x בריבוע, והנה כדולמדה מציע לנו זוג אחר. בואו ניקח את 2 ואת 1 ועוד x בריבוע. רגע, קצת בעייתי. שתיים זה בדיוק פעמיים הפולינום הזה. אחד ועוד x בריבוע זה x בריבוע ועוד אחד. זה כמו לעשות פעולות אלמנטריות של חיבור וכפל בסקלר עם הבסיס שקיבלנו. אז למעשה שתיים, אחד ועוד x בריבוע הוא למעשה בסיס אחר לאותו מרחב y. זה לא מרחב y, זה לא מרחב אחר, זה בסיס אחר לאותו מרחב, ואת זה אני לא רוצה לקבל. התשובה שלך לא התאימה הפעם. אז מה אנחנו עושים? אנחנו חייבים להבטיח שיהיה וקטור ב-Y1 שבוודאות לא נמצא ב-Y. 2 נמצא ב-Y, 1 ועוד X בריבוע נמצא ב-Y, לא טוב. אני חייבת לפחות אחד שלא נמצא שם, כדי להבטיח ש-Y1 ו-Y בוודאות יהיו שונים זה מזה. אבל עדיין אני צריכה שיהיו לי 4 בלתי תלויים, כדי שביחד הם ייצרו לי את המרחב כולו. טוב, אז מה אנחנו עושים? במקום להמר ולהתחיל לחפש, אולי ננסה את הפולינומים האלה ונבדוק אם הם ב-Y, ואולי את הפולינום הזה לראות אם הוא ב-Y. אנחנו לא רוצים להמר. בואו תראו דרך לעשות את זה בלי להמר. אז מה אני עושה? בואו ניקח שוב, נסתכל על איחוד הבסיסים שהיה לנו של Y, הנה Y, ושל W. אני מסתכלת על כל הפולינומים האלה ביחד, W פה ו-Y פה. מה אני אעשה עכשיו? מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה פעולה של חיבור בין פולינום מ-Y לפולינום מ-W. ככה נבטיח לעצמנו שאנחנו מכניסים לתוך Y משהו שקודם לא היה שם. וזה יבטיח לי שיש פולינום ב-Y1, במרחב Y1, שלא נמצא במרחב Y. ועדיין נשאר עם ארבעה בלתי תלויים, כי אני רק עושה סכום. בתוך קבוצה בלתי תלויה. זה כמו לעשות פעולה אלמנטרית בין שורות מטריצה. הנה, אני מסתכלת על איחוד הבסיסים שהיה לנו, של w ו-y, בוחרת אחד מ-w ואחד מ-y, הנה, ניקח למשל את זה מ-w, ניקח את זה מ-y, ונחבר ביניהם. אני אקבל אחד ועוד שני x, לא שיניתי, 2 x מינוס 3 x בריבוע ועוד x בשלישית. ברור שלא שיניתי, הרי אני צריכה להשלים את w. לו הייתי משנה את שני אלה, הייתי מקבלת מרחב אחר ולא את w. אז הבסיס של w אסור לגעת. אנחנו מנסים לשנות את y, ולכן אני משנה את y. במקום הפולינום שהיה קודם, אחד, אני שמה במקומו את 2 ועוד 2 x. 2 ועוד 2 x זה פולינום שבוודאות לא היה ב-y. למה? x בכלל לא היה שם, הבאתי אותו מבחוץ, מפה. עכשיו יש לי שני פולינומים חדשים, 2 ועוד 2x ו-x בריבוע. לכן בסיס למרחב y1 יהיה 2 ועוד 2x ו-x בריבוע. שימו לב לדרך שבה אני נותנת את התשובות. קודם ביקשו, בסי... ביקשו מרחב y, לכן הגדרתי את y להיות ספן של. הפעם אני מגדירה את y1, באמצעות בסיס, לו הייתי רוצה להגיד לכם מי זה y1, מה הייתי אומרת? נכון, הספן של 2 ועוד 2x עם x בריבוע. אבל פה אמרתי שאני לוקחת בסיס ל-y1, לכן המילה ספן לא מופיעה פה. זהירות, צריך לענות נכון על השאלות ולקרוא למושגים בדרך הנכונה. אז הנה לכם בסיס למרחב אחר. עכשיו שימו לב, נניח שבמקום לקחת פעם אחת את אחד ועוד שני איקס ועוד אחד, פעם אחת את זה ועוד את זה, לקבל שתיים ועוד שני איקס, יכולתי לקחת פעמיים את אחד ועוד שני איקס ועוד אחד, ולקבל את שלוש ועוד ארבע איקס. רגע, הייתי מקבלת עכשיו משהו אחר. אז שלוש ועוד ארבע איקס עם איקס בריבוע הוא בסיס למרחב אחר, y2, ששונה מ-y1, ומקיים שהוא שווה ל-W ועוד עיגול Y2. הנה מצאתי עכשיו מרחב אחר. אז יש לי את Y, יש לי את Y1, והנה עכשיו מצאתי את Y2. פשוט אני אחבר לפולינום הזה פעמיים את הפולינום הזה, במקום פעם אחת. אני מקבלת מישהו אחר, כי אני לא אוכל לתקן את זה אחר כך. ובאותו אופן אני יכולה לבחור שלוש פעמים את הפולינום ולחבר. ארבע פעמים את הפולינום ולחבר, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וככה אני אקבל שכל k שאני אכפול פה, אני אקבל מרחב אחר, שונה ממה שהיה לי קודם, וכולם ביחד, w ועוד yk, יהיה סכום ישר שייתן לי את המרחב כולו. אז יש לי בעצם אין סוף תתי מרחבים מהצורה yk, שיחד עם w נותנים לי סכום ישר את המרחב כולו v. הנה סעיף ג', מצאו בסיס ל-W, שבו המקדם של X בריבוע בכל איבר בבסיס, בכל איבר בבסיס, יהיה שווה ל-7. איזו בקשה מוזרה. כן, זה מה שאנחנו רוצים, שבכל איבר בבסיס, המקדם של X בריבוע יהיה 7. בואו נראה איך עושים את זה. בואו נזכר קודם כל מה היה הבסיס שכבר מצאנו, 1 ועוד 2, X, שני X מינוס 3 X בריבוע ועוד X בשלישי. וכדי לוודא שהמקדם כאן, שימו לב, מינוס שלוש, והמקדם כאן הוא בכלל אפס, ואני רוצה אותם להיות שבע, גם בפולינום הראשון וגם בפולינום השני. אז מה אנחנו נעשה? נשים במטריצת המקדמים ונבצע פעולות אלמנטריות שיבטיחו לנו שמקדם x בריבוע כאן יהיה שבע, וכאן יהיה שבע. בואו נראה איך עושים את זה. למה אני עושה את זה באמצעות מטריצה ופעולות אלמנטריות? כי כשאני עושה פעולות אלמנטריות על שורות מטריצה, מה אני מבטיחה לעצמי? שהמרחב הנפרס לא משתנה, נכון? למטריצות שקולות שורה, אותו מרחב שורות. ובנוסף, אם היו לי שתי שורות בלתי תלויות, הפעולות האלמנטריות ישאירו לי את אותן שורות בלתי תלויות, כי הדרגה לא משתנה. ואז מובטח לי שאני משנה דברים, אבל משנה את הקבוצה הפורסת או את הבסיס, אבל לא משנה את המרחב. אז בואו נראה. הנה המטריצת המקדמים, 1, 2, 0, 0, 0, 2, מינוס 3, 1. אלה הם המקדמים של x בריבוע. המקדם החופשי, המקדם של x, המקדם של x בריבוע, והמקדם של x בשלישי. אני רוצה שכאן יהיה כתוב 7. אז מה הפעולה הראשונה שאני אעשה? אני אעשה r2, מקבל מינוס 7 חלקי 3, r2. כי אם אני אכפול פה במינוס 7 חלקי 3, המינוס 3 יהפוך ל-7. אבל אני לא יכולה לכפול רק אותו, כמובן, צריך לכפול את כל השורה. ולכן אני עושה, r2 הופך להיות מינוס 7 חלקי 3, r2. מה מקבלים? הנה. 0 מינוס 14 חלקי 3, 7. ומינוס שבע חלקי שלוש. כמובן ששני המקדמים האלה אותי לא מעניינים, מה שחשוב, שהנה השבע המיוחל. מה נשאר לי לתקן? את האפס הזה. אני צריכה שגם הוא יהיה שבע. הפעם התיקון יותר פשוט. פשוט נעשה r1 מקבל r1 ועוד r2, כי 0 ועוד שבע ייתן לי כבר את השבע המיוחל. והנה מה שאני אקבל, שוב, שאר המקדמים לא משנים לי. למה? כי כל מה שביקשו ממני, מקדם x בריבוע להיות שבע. זהו. מהמקדמים האלה, מי הם הפולינומים, שאני מקבלת כבסיס מבוקש? הבסיס החדש של W, זה יהיה מה שיוצא משני הפולינומים שהשורות, שהמקדמים שלהם רשומים כשורות מטריצה, והנה אתם רואים שהמקדם של X בריבוע, בכל איבר בסיס, שווה ל-7. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא ונפתור עוד כמה תרגילים בנושא של בסיס ומימן. תודה רבה לכם.